אחר צהריים טובים אזרחי מדינת ישראל. שיהיה לכולכם יום טוב ומקסים. במדינת ישראל הכל מושלם. אין שום סיבה שתעצרו לחשוב, אין שום סיבה שתתלוננו על משהו. אין שום סיבה שחיילים יתלוננו על המשכורת הנמוכה שהם מקבלים. אין שום סיבה. הרי הם לא עובדים 12 או 14 או לפעמים 20 שעות ביום בשביל משכורת שהיא חלקי 10 בערך משכר המינימום. אין שום דבר לא בסדר, הכל בסדר גמור. אל תקשיבו לי, תמשיכו לעשות את מה שאתם עושים. תמשיכו לקנות, תמשיכו לשלם מחירים מופרזים. תמשיכו, העיקר שלא תעצרו ותחשבו. אין אף אחד בארץ שמרוויח מזה שאתם לא צריכים לחשוב. אף אחד בכלל לא מרוויח מזה. לאף אחד בארץ אין אינטרסים שתהיו חסרי אכפתיות כלפי מה שקורה, ותמשיכו ללכת לקניון במקום. רבותיי, החיים בישראל יפים. אף אחד לא עובד עליכם. פשוט כיף לחיות במדינת ישראל. אתם מרוויחים מספיק. מתייחסים אליכם טוב. שוטרי, בשרי וראשי מדינת ישראל אוהבים אתכם כל אחד אישית. הם דואגים לכם, למשכורת שלכם ולילדים שלכם ולחינוך שלהם ולעתיד שלהם כאן בארץ ישראל, ואיך הם ישפיעו על החברה בעתיד. אכפת להם מי אתה ומי אני, והם באים כל יום ובודקים וקוראים עלינו ושואלים עלינו. הם אוהבים אותנו, הם בודקים אותנו כל יום. יש שרי ממשלה שמתקשרים אליהם, בעצמי מתקשרים והם אומרים לי, מה שלומך יוסי? יש לך מה לאכול? הכל בסדר, המדינה דואגת לך. תתפלא, יש גופים מדיניים שאכפת להם. אני אשמח אם מישהו פה יגיד לי שהוא רע אחד, אבל יש, אני מאמין שיש. אני אוהב את כולם וכולם אחים שלי, ואסור לצעוק את זה ברחובות וזה מגוחך. אם אני אעמוד פה ואני אצעוק שאני אוהב את כולכם, כולכם, גם במדים וגם לא במדים וגם עם פרטים של פועלים וגם מגועצים של ורסאצ'ה, אני אוהב אתכם. ויבואו אנשים ויגידו לי שאסור לי להגיד שאני אוהב אתכם. וזה העיקרון וזה הבסיס של החברת פחד הזאת שאנחנו חיים בה. אני באמת לא כועס עליך, ואתה אח שלי, אני נשבע לך. ושאם אנחנו נתאפס פעם אחת ולא במדים, אני אבוא וילחץ לך את היד ואני אתנצל שאתה היית הפרצוף של הפעילות שלי. זה לא אשמתך, אני מבין אותך. גם אני עמדתי במקום שלך. אולי בעזרת השם בעתיד, אם נעשה עוד פעילות ועוד פעילות כפי שמותר לנו על פי חוק, אתה יודע, אולי אנשים יבינו שמותר לי. אולי יקומו אזרחים ויגידו, בוא'נה, גם לי מותר. לי יש דעה, לי אכפת מהמחיר של הדלק, ואני נהג מונית ואני לא יכול לעמוד בזה. אז הוא ילך והוא יתפוס מגפון עם החברים שלו, סבבה, והוא יעמוד, והוא יגיד, כואב לי המחיר של הדלק, אני לא יכול עם המחיר של הדלק, ראש הממשלה תשמע אותי. אין נהג מונית או מורה נהיגה שלא שונא את העליות במחיר הדלק. הוא קורא ידיעה בעיתון ואומר לעצמו, מה אני יכול לעשות נגד העליות במחיר הדלק? למי הולך כל הכסף הזה? למה דלק עולה לי כל כך הרבה? ובכן, תנו לי לספר לכם, יש חברות שאחראיות על מחירת הדלק בארץ, ולא משנה כמה מחיר הדלק עולה, למנכ"ל של פז יש כסף למלא מכל. למנכ"ל של דלק יש כסף למלא מכל, ואפילו נשאר לו טיפה בצד, תאמינו לו. הבוס שלך מרוויח בשנה אחת מקניון נהריה 7 מיליון שקל על שכירות מכל החנויות כאן. 7 מיליון שקל בשנה, כמה אתה מקבל בינינו? כמה שווה שתעמוד ותחזים על האצבע ותגיד לי שאני לא בסדר? כמה זה שווה? בינתיים אומרים לי שאני צודק. כל מי שלא לובש מדים אמר לי שאני צודק. אני בטח צודק, פתח לי סיאני. תשומת ליבי שיש לי כאן ושאנשים מקשיבים לי. עד 50 מותר לנו, וזה טוב שאנשים מקשיבים לי, כי זה מה שאנחנו מנסים לעשות. אנחנו מנסים ליצור שינוי בדעה של האזרחים. זה רחוק מהתפיסה שלנו לשנות את סדרי הממשל, וזה רחוק מהיכולת שלנו למנוע מצבים של שוחד ולמנוע מצבים של בניות של טייקונים שאין לנו עליהם שליטה. אין לנו יכולת, אנחנו אנשים פשוטים שהולכים לבלות בקניון בנהריה. אין לנו יכולת לעשות את כל הדברים האלה. יש לנו כן יכולת לשנות גישה. מתי נבין שלדאוג לעתיד הכלכלי שלנו זה לדאוג לעתיד הכלכלי של הילדים שלנו? אנחנו לא חיים בעולם שבו הצרכים עולים על ההיצע. יש לנו יותר ממה שאנחנו חושבים, פשוט הכל נמצא אצל בעלי ההון. לא יכול להיות ש90% מהרכוש בארץ נמצא אצל פחות מ1% מהאוכלוסייה. אין לכם אדמות באמת. מכרו לכם פיסת אדמה קטנטנה במחיר מופרז ואמרו לכם שזה צריך להספיק לכם לנצח. האדמות האמיתיות
שייכות למשפחות ההון. בעלי ההון גונבים מאיתנו אדמה, מספחים אותה, ואחר כך עוד אומרים שאנחנו מכפישים אותם. לא פעם ולא פעמיים ראינו מפקדים בדרגות גבוהות בצה"ל מספחים אליהם שטחי אדמה. זה קרה לאחרונה עם... ובעבר עם... גלעד שליט הוא נושא גדול וכולנו רוצים לראות אותו בבית, ואנחנו יודעים שלא פועלים מספיק בשביל לעשות את זה, אבל זה אותם אנשים שלא פועלים בשבילנו שחיים כאן, שאין להם את היכולות לעזור לנו שאנחנו כאן. אתם מצפים בארגון ממשלתי ללכת ולהביא משהו וללכת להתנהג כאילו אכפת לו, שבתכלס בחיי יום יום לא אכפת להם, והם לא מנסים לעשות דברים פשוטים שהם כן במסגרת היכולות שלהם. כמה משרדים ממשלתיים מבזבזים כסף, וכמה תלונות יש על זה, וכמה טיוחים וכמה מצטים מתחת לשטיח. זה קורה מסביבנו ואף אחד לא יכול לדבר, כי באים ואומרים לו, אדוני, מי אתה? איזה רעיון אתה מייצג? למה אתה כאן? מנסים לעצור אותו, אסור לו להביע דעה. יש לו דעה והוא מביע אותה, זה מותר לו על פי חוק. ואנחנו בתזה שבעתיד הקרוב עוד ועוד אזרחים יקומו ויפעלו על פי חוק ויתנו את הדעה שלהם ברבים, ואנחנו גם מקווים שיהיה להם את הגב מאיתנו, והחוק מגבה אותם. אדוני, אתה צוחק, אבל החוק מגבה אותנו. מותר לנו לעמוד כאן ולהביע דעתנו. אין פה הפללה, אין פה איזה העמדה לדין בציבור, יש פה נטו הצגת בעיות, ויש הרבה בעיות. האם כל עסקה שרק עושים איתכם מובילה לכך שיגמר לכם הכסף עד שתרצו לעשות את העסקה הבאה? האם אתם נמצאים במצב של חובות תמידיים? האם חברות האשראי והסלולר תמיד מבקשות מכם עוד ועוד כסף עם הסכמים לא ברורים, שרק אם אתה עורך דין אתה יכול להבין, וגם אז בדרך כלל לא? הבעיה היא שגם כשאתה עובד 12 שעות אתה לא גר בווילה, אתה עובד 12 שעות ואתה גר בדירת חדר. איזה עבודה שווה 12 שעות בשביל לגור בדירת חדר? יש הרבה מאוד אנשים שעובדים כל היום, עובדים 12 שעות, הולכים לישון, קמים וחוזרים לעבודה, ואין להם אפילו מטבח. וככה זה במדינת ישראל. החיים יפים, משטרת ישראל אוהבת אתכם, חברי הכנסת, ראש הממשלה אוהב אתכם, אכפת לו מכם אישית, הוא בודק אתכם כל יום, אתם אולי לא מודעים לזה, אבל הוא בודק שהוא סגר את החודש, ושהבת שלה יצאה מבית חולים, והוא בודק שנהרגים מתאונות דרכים, אפשר למנוע את זה. הוא נכנס אישית לסטטיסטיקות ובודק איך אפשר למנוע תאונות דרכים, איך אפשר למצוא תרופות למחלות, איך אפשר לשפר את המיסים בארץ, איך אפשר להנעים את הזמן שלנו כאן. הוא בודק. ואיתו כל חברי הכנסת, אכפת להם באמת מהציבור, הם רוצים לשמוע מה כואב לכם, הם רוצים לשמוע מה כואב לי, בשביל זה אני פה, בשביל לידע אותם. אותי הם פספסו פשוט, אותי קשה. אנחנו מבזבזים כל יום כסף, נכנסים היום לבית קפה, ומשהו שבמקור, אם תעשה חשבון, אמור לעלות שקל 30, עולה 16 שקל. מכנס שעולה 20 שקל לייצר, מוכרים ב-200. נעל של נייק עולה 33 סנט לייצר, 33 סנט. ומוכרים אותם פה במבצע ב-450 שקל. לאן הכסף הזה הולך? אתה קיבלת את זה? מי קיבל את הכסף הזה? אף אחד לא יוצא ושואל מי מקבל את הכספים האלה. מדינת ישראל לא מנוהלת על ידי משפחות הון. למען האמת, אין דבר כזה משפחות הון. לכסף אין שום השפעה על הפוליטיקה שלנו. אף פוליטיקאי לא משוחד, ואין דבר כזה לוביסטי. אין אנשים שמטרתם לקנות פוליטיקאים בכסף. העבודה הזאת לא קיימת, ומי שאומר לכם שקיימת בוודאי משוגע. אין שום סיבה שתעצרו את היום שלכם ותקשיבו לי. מה שאתם צריכים לעשות זה להמשיך את מה שאתם עושים כרגע, להגיע בסוף היום לטלוויזיה, ואם לא מדברים על זה בחדשות זה לא קיים. מה שלא נמצא במהדורת החדשות של ערוץ 2 לא קיים. צהריים טובים תושבי נהריה. בנהריה הכל בסדר, במדינת ישראל הכל מושלם. אין לכם שום סיבה לעצור ולחשוב, אין לכם שום סיבה להתלונן על המצב הקיים, אין שום סיבה ליצור מחאה אזרחית. הכל בישראל מושלם. מי שלא מסכים עם הדברים האלה בוודאי לא נורמלי או משוגע, כי אנשים נורמליים יודעים שבמדינת ישראל אין שחיתות, אין פערי מעמדות. הרי אין בכלל מעמדות במדינת ישראל, כולנו שווים. אין אנשים שמרוויחים ב-60 או פי 100 כסף יותר מכם לשעה, זה לא קיים.
אין אנשים שחיים בווילות שעולות כמו השכונה שלכם. זה לא קורה במדינת ישראל. אין דברים כאלה. עדיף שלא תשאלו שאלות ותמשיכו לעשות את מה שאתם עושים. עדיף שלא תתרכזו במה שאני אומר. עדיף שתמשיכו לצרוך ותמשיכו לקנות ותמשיכו לקיים מעגל כלכלי שממנו אתם לא מרוויחים. בסדר, תודה, תודה. טוב מאוד. לא, אני מבין אותך, שאתה כבר... אזרחי מדינת ישראל, אני רק רוצה לספר לכם שהכל מושלם. הכל במדינת ישראל מושלם. אף אחד לא מנצל אתכם. אף אחד לא מרוויח על חשבונכם. אין לכם שום סיבה להתלונן. אין לכם שום סיבה ליצור מחאה. הכל פשוט מושלם. אף אחד לא מנסה להשתיק אתכם. למען האמת, חברי הממשלה מקשיבים לכם. הם אוהבים אתכם. הם עולים לטלפונים שלכם כל יום. הם לא מסתתרים מאחורי עוזרים פרלמנטריים. הם לא מסתתרים מאחורי משרדים ומכתבים שאתם לא יודעים מי קורא. חברי הכנסת אכפתים כלפיכם. ממשלת ישראל דואגת לכם. היא אוהבת אתכם הרבה יותר ממה שאוהבת את עצמה. אף אחד בממשלה לא דואג לכיס הפרטי שלו. אין במדינת ישראל שחיתות. לא היה ולא יהיה. מי שמעלה דברים כאלה הוא בוודאי משוגע. אם אתם נורמלים, אז אל תקשיבו לי ותחזרו לעבודה. תחזרו לקיים מעגל כלכלי שמנצל אתכם. תחזרו לעבודה. אל תקשיבו לי בשום פנים ואופן. אל תדונו בשאלות האלה. אל תעלו את הנושאים האלה. שום דבר לא יכול להשתנות לעולם. פעם. אין מה לשמוע, אין למה להקשיב, הכל בישראל מושלם. אני לא מספר שום דבר נכון. כשאני מדבר על שחיתויות בארץ אני משקר. אין שום ניצול של העם. אף אחד לא מנצל אתכם. כל מה שאתם מקבלים הוא הוגן לחלוטין. הכל שוויוני ב100%. אף אחד לא מנצל אתכם. אף אחד לא משקר לכם. אף אחד לא מפחיד אתכם. אף אחד לא מתעלל לכם. הכל בסדר גמור. הכל כשורה. אל תדאגו. תמשיכו במה שאתם עושים. אל תחשבו. אם אתם חושבים על מה שאני אומר, אתם ודאי משוגעים. אתם לא שפויים אם מה שאני אומר נראה לכם הגיוני. בישראל יש שוויון מלא. כולם שווים. אף אחד לא מנצל אתכם. אין בעלי הון, אין משפחות הון. הכל בסדר גמור. אף אחד לא מנצל אתכם. אף אחד לא מנסה להפחיד אתכם. אף אחד לא מנסה להשתיק אתכם. הכל בסדר גמור. במדינת ישראל הכל מושלם. אין שחיתויות. והכל בסדר גמור. אם אתם חושבים שמשהו לא בסדר, אתם בוודאי משוגעים. אנשים נורמליים לא אומרים שום דבר וממשיכים לצפות בטלוויזיה. אנשים נורמליים לא מגיבים למחאות. אנשים נורמליים ממשיכים בעיסוקיהם. מה חמוד, מה? ההפגנה, זאת לא הפגנה באמת, זה כמעט הפגנה. ואנחנו רוצים להגיד שכולם שווים. שאני ואתה אותו דבר. עכשיו, אתה יודע? יופי, תעביר את המסר. בהצלחה לכולם.